טוב, אני... שלום לכל החברים. אני רוצה לתת הסבר קטן שנתקדם בעבודה. אנחנו בנינו פה סטנד. סטנד ל-1200 ליטר. 1200 ליטר, 3 כפול 200. ככה, בואו נקצר. הרגליים בחרתי לעשות אותם פרופיל 50 על 50 סקדיום 3 מילימטר שיעווה לריתוך. והפרופיל עצמו 40 על 40 סקדיום 2 מילימטר עובי. אני אוהב לעבוד בשיטת המגירה בפרופילים מהסוג הזה. מה זה שיטת המגירה? אני עושה חריץ בפרופיל. אני חורץ את הפרופיל בצורה כזאת איפה שאני רוצה למקם את המגירה, משחיל את המגירה מבפנים, מהצד, זה יושב בפנים ואז מרתך. וזה יושב בפנים בצורה כזאת. מי שמבין יודע, מי שלא מבין, יצטרך ללמוד ולהבין אם ירצה לבצע, כן? אני נעזר בקליבות, קלמרות, בעברית פשוטה, עם זוויתנים, אוהב לעבוד לבד, לא אוהב עזרה. עזרה רק עושה בעיות ומביאה חוסר דיוק בעבודה. אפשר לראות את העבודה המדויקת. אם נעמוד מהצד ונסתכל עם העין, נראה שכל הפרופילים מדויקים, אחידים וישירים. אני בונה 3 מסגרות בהתחלה, 3 מלבנים, אחרי זה בונה את הרגליים בצורה כזאת, עושה את החריצים שדיברתי עליהם, משחיל בפנים את הפרופיל ושם 90 מעלות ומרתך. כך יוצא ישר, דיאגונל 100%, אין שום בעיה. בסדר, נתקדם. נתקדם, נדווח, נראה, נשמח, נעבוד, נעלות, יאללה. צ'או במבינוס.